אם הילד צועק, תענישי אותו. אם הילדה בוכה, תתעלמי. תראו להם מי הבוס. ככה לימדו אותנו לגדל ילדים, לא? אבל האמת שככה אנחנו פשוט מאבדים אותם. הורות שמבוססת על כוח אולי נשמעת סמכותית, אבל בפועל היא שוחקת אתכם ואת הילדים שלכם. קבלו 4 ערכים שפשוט ישנו לכם את הכל. כבוד, הקשבה, הכלה וסמכות. כבוד, כי גם הילדים שלכם הם בני אדם. הקשבה, כי הם רוצים שתבינו אותם, לא רק תחנכו. הכלה, כי הם רוצים שתחזיקו את הרגשות שלהם גם כשהם לא נעימים. וסמכות, לא מתוך כוח, אלא מתוך הנוכחות שלכם. וכשהערכים האלה נוכחים בבית, הקשר נבנה, הלחץ יורד, והכי חשוב, הלב נפתח. אם גם אתם רוצים לבסס מערכת יחסים מתוך חיבור עם הילדים שלכם ועדיין אין לכם את הכלים, אני כאן, כי אפשר אחרת.